חדשות הערב. הרג העיתונאית והסערה בעולם. שרין, שרין, לעם בשרין! אסעב! התקדמות במגעים מול הפלסטינים להעברה לבחינה בישראל של הקליה שהרג את כתבת אל ג'זירה שירין אבו אקלה. הקמנו צוות מיוחד שיברר את העובדות ויציג אותן במלואן בהקדם האפשרי. תיעוד בלעדי, השיחה הקשה בין ראש הממשלה בנט לאלמנת הנרצח בפיגוע באלעד. אני רוצה להגיד לך שאם עוד תעשו משהו לרוצחים האלה, אדם שלהם בידיים שלהם. אבס נשאר בקואליציה. אנחנו מצפים מהממשלה לעמוד על הנושאים שהעלינו ושהם קיבלו החלטה לקדם אותם. בעקבות הודעת רע"מ, בליכוד דחו את ההצעה לפיזור הכנסת. אנחנו פה ממשלה של עשייה, ממשלה של רצון טוב. ומה הבטחתם לרע"מ? שוב יום דרמטי בעדות פיל ברד המדינה שינה את גרסתו בעניין תנועת היד של נתניהו בפגישת ההנחיה. פרסום ראשון, ההדלפה הביטחונית על הפעילות נגד איראן וחקירת הענק בצהל, מיד רואי שרון עם הפרטים. וגם רגע לפני העלייה לבמה, שליחתנו עם מיכאל בן דוד שריגש את אירופה. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. ערב טוב ושלום רב לכם. כבר יותר מחצי יממה ממותה של עיתונאית אל ג'זירה שירין אבו אקלה בחילופי אש בין כוחות צהל לחמושים פלסטינים בג'נין, עדיין אי אפשר לקבוע מאיזה ירי נפגעה. קרב הגרסאות בסיאו ומביא למתקפת גינויים חריפה מהעולם על ישראל ומתדלק גם את המתח הביטחוני והפוליטי שגם כך נמצא בסיאו. אנחנו הערב עם עדכונים מכל המוקדים, מיד נהיה עם ראיון עם אלוף פיקוד המרכז, אבל תחילה אנחנו רוצים להיות איתך. רואי שרון, פרשננו לענייני צבא, ואתה מדווח על מגעים מתקדמים בין ישראל לפלסטינים להעברת הקליה. נכון, המגעים האלה מתקיימים בשעות האחרונות בין נציגים של משרד הביטחון לבין הרשות הפלסטינית, ונרשמה התקדמות מסוימת. יש סבירות עכשיו, יותר סבירות גבוהה, שהקליה יעבור מהרשות הפלסטינית לישראל. נזכיר שבצהריים דיבר המנהל המכון לרפואה משפטית הפלסטיני בשכם. הוא אמר שלא ניתן לקבוע מי הרג את העיתונאית, והקליה נמצא אצלם. אז אם הקליה אכן יעבור לישראל, יהיה אפשר בסבירות גבוהה, נגיד, לעשות בדיקה בליסטית, שהיא תגלה, שוב אני אומר בסבירות גבוהה, זה לא ודאי, מאיפה הקליה הזה יצא, האם הוא נורא באמת מאחד מכלי הנשק של אחד מלוחמי דובדבן הבוקר בג'נין. כרגע בישראל מתנגדים לוועדת חקירה בינלאומית, אבל אם הקליה הזה יעבור לישראל, לפחות את המחלוקת על העובדה הזאת, זה יכול לפתור. ללא ספק, תודה רבה רועי. והתקרית הזאת גורמת למשבר מדיני גדול. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את עם המסר שמעבירים בכירים בישראל לבכירים בקטר. נכון, מיכל, למעשה בעקבות התקרית הזו והרג העיתונאית הפלסטינית, אמריקנית גם כן, בכירים ישראלים שוחחו במהלך השעות האחרונות עם שורה של בכירים מהעולם, אבל מה שמעניין, גם עם בכירים קטרים. נזכיר, שירין העיתונאית עובדת באלג'זירה, שהיא רשת טלוויזיה וכלי תקשורת קטרי, ולכן השיחה הזאת בוצעה, והמסר שישראל העבירה זה ראשית אנחנו מצטערים כמובן על מותה של העיתונאית, חוקרים את העניין וגם נעביר גם אליכם את תוצאות התחקיר שמתקיים בשעות האחרונות בצהל ואת הבדיקה שמתקיימת ברשויות הצבא. במקביל, כמו שאמרת, משבר בינלאומי רחב, קריאה באמת מקצה לקצה בכל הקהילה הבינלאומית לחקירה מקיפה, אבל מעניינות כמה התייחסויות. ראשית, קריאה של האום גם כן לפתוח בחקירה, גם אמירה אמריקנית ברורה שהם רוצים חקירה מהירה, ואפילו מחלקת המדינה אומרת שעל האחראים להרג הזה, עליהם למצות, צריך למצות את הדין עמם. גלי, תודה. ועוד על התקרית הלילה בג'נין, הגינויים וקרב הגרסאות בכתבה של עמרי חיים. שרין, שרין, לעם בשרין! ירי כבד וקריאות לאמבולנס, כך נראו ונשמעו הרגעים הראשונים מתקרית הירי שהביאה למותה של כתבת אל ג'זירה שירין אבו אקלה הבוקר בג'נין.
כבימים רבים אחרים בעת האחרונה, גם הבוקר הזה התחיל בדיווחים על פעילות כוחות הביטחון במחנה הפליטים ג'נין כדי לעצור מבוקשים וחשודים בפעילות טרור. עם חזרת ריטואל פעילות הכוחות במקום, בעקב השגרה גם ריטואל הדיווחים והתיעודים מהצד הפלסטיני, של ירי מסיבי המבוצע לעברה. לא כבשגרה, הפעם נפגעה ונהרגה במהלך חילופי האש עיתונאית שהגיעה לסקר את המתרחש. اذا نذكر مره اخرى بهذا الخبر الاليم والصعب علينا وعلى الجميع استشهاد الزميله شيرين ابو عاقله برصاص الجيش شيرين ابو عاقله بات 51 من ותיקות העיתונאיות של ערוץ אל-ג'זירה הקטרי במשך 25 שנים סיקרה בערוץ את השטחים כשהינותה כמובן לנרטיב האנטי ישראלי והפרו פלסטיני كانت قوات الاحتلال الاسرائيلي هدمت هذا المنزل ايضا ماز هذا الموتى צף ברשתות בין השאר קטע ארכיון ובו היא נשאלת האם היא מפחדת להיפגע באירועים כמו זה שבו נהרגה הבוקר. היא מה בתחף את הכלי לקרסאסה, קומבלת סוד שרלה? לא, בחף, טבען בחף, בס... בלחזה מעיין בתנסע הדה לחוף. בלחזות בתרגע הדה שי, בת... טבען, בדאו לך אישי, יעני, איחנה מה מן... מה מן נרמי חלנה פי למות. احنا بنروح وبنحاول ندور وين نوقف وكيف احمي الطاقم المعي قبل ما اهتم انه انا اطلع على الشاشه ويمتم كروات البوكر بمخنع ابليتين جنين والهدى على موتى של ابو اكله نفتح كراف חדש الكراف على التوداس فيفا شيله مين يرى هذا الكدور شي بي لموتى على بيان نتونين الريشونيين شبيدنو يشنو سيكوي لو مبوتال שהעיתונאית נפגעה בכלל מירי הפלסטינים החמושים. בניסיון לבסס את הטענה ולפיה כוחות ישראליים לא הם שבהכרח אחראים לפגיעה בה, הידעד משרד החוץ הישראלי את הסרטון הזה ובו נשמעים מחבלים חמושים במחנה טוענים שפגעו בחייל, זאת בזמן שאף חייל ישראלי לא נפגע בתקרית. אבל ייתכן שניסיון ההסברה הזה בא מעט מדי ומאוחר מדי. הרשתות כבר נשטפו בקריקטורות, תיעודים ועדויות התומכים בכך שישראל היא האחראית למותה של אבו עקלה. احتلال كان مصر يقتل نار شيرين كان استهداف واضح لها وإلنا كطواقم صحفية اغتيال شيرين ابو عاقله بدم بارد هذا امر لا مجال للتشكيك فيه. בנוסף, גורמים רבים באזור האשימו את ישראל בהרג העיתונאית, בהם קטר, כווית, סוריה, הרשות הפלסטינית, הג'יהאד האסלאמי, חמאס וחיזבאללה. ירדן ומצרים גינו את מותה, אבל בהודעותיהן לא יפנו במפורש את האצבע המאשימה כלפי ישראל. הממשל האמריקני קרא לקיים חקירה מיידית ויסודית. It has to be investigated transparently and we're encouraging both sides to participate in that investigation so that we can get down to the to why this happened. הצעתי לפלסטינים לערוך תחקיר משותף כולל נתיחה פתולוגית. להצעה הזאת של ישראל לערוך תחקיר משותף סביב מות העיתונאית לפי שעה לא נענו ברשות הפלסטינית, ולמרות זאת, גורמים רפואיים רשמיים שם לא יכלו לקבוע היום במפורש מה גרם למותה. לא יומכן, לא יומכן אלאן התסריח באי מעלומה. מחר תובה אבו עקלה לקבורה בלוויה שתצא מהמוקטעה ברמאללה בנוכחות יושב ראש הרשות הפלסטינית. ובעוד שנראה שהקרב על הנרטיב כבר הוכרע ברשתות הערביות, הקרב על העובדות נמשך בין ישראל, הרשות הפלסטינית והערוץ הקטרי. אז כאמור, ברשות הפלסטינית כרגע לא ממש משתפים פעולה עם הקריאה הישראלית לחקירה משותפת. רועי קייס, כתבנו לענייני ערבים, אז הפלסטינים מבחינתם לא זזים מהדרישה שלהם לוועדת חקירה בינלאומית. לאן זה הולך? נכון, מיכל. תראי, בהנהגת הרשות הפלסטינית גם הערב שופכים מים קרים על המסרים הישראלים שקוראים לחקור במשותף את הרג העיתונאית. בכיר ברשות הפלסטינית שמקורב לאבו מאזן אומר לנו כך: לא נסכים בשום אופן לוועדת חקירה משותפת עם ישראל, היא זאת שהרגה את העיתונאית. כל עדי הראייה מצביעים על כך, הנרטיב הישראלי שחמושים ירו עליה מצוץ מהאצבע, כך הוא אומר לנו. עוד אומר לנו, אין צורך בכך שהפושע, כלומר ישראל, יחקור את המעשה שהוא ביצע. המסלול כרגע מבחינתנו הוא להעביר את הנושא לבית הדין הבינלאומי בהאג, שיעניש את ישראל. במקביל, אותו גורם בכיר ברשות הפלסטינית מזהיר בשיחה איתנו, יהיה זעם גדול ברחוב הפלסטיני בעקבות הרג העיתונאית, הרג שהוא מוסיף עוד מתיחות למצב הנפיץ ממילא. אני חושב, שהוא אומר לנו, שהעניינים ייצאו מכלל שליטה. תודה רבה, רועי. ואיתנו הערב אלוף פיקוד המרכז יהודה פוקס. שלום לך. שלום רב.
אז את הערכה שלכם לגבי התקרית בג'נין, שמדובר בחמושים פלסטינים שירו, אנחנו מכירים. האם אתה שולל הערב באופן חד משמעי את האפשרות שצהל הוא שהרג את שירין אבו אקלה? אני לא שולל חד משמעית שום דבר. אני יודע לומר שאנחנו נכנסנו לג'נין בשביל למנוע טרור לעבר מדינת ישראל. היה לעבר לוחמי צה"ל ירי פראי חסר הבחנה ממספר מקומות. היה גם ירי של חיילי צה"ל. אני בשלב הזה לא יודע לקבוע בוודאות שום דבר ממה היא נפגעה. אוקיי, אבל אולי כן אינדיקציה שלך, האם לפחות בסוף העבודה של הצוות המיוחד שמונה, תהיה לנו איזושהי תשובה חד משמעית לגבי השאלה הזאת? כל מי שיסכים לבוא ולסייע לנו בשביל להגיע לחקר האמת, אנחנו יותר מנשמח. יש התקדמות? אני יודע לומר שבצוות חקירה שלנו, כל נקודה שבה היה חייל צהל, כל נקודה שחייל ירה, אנחנו נדע אותה ונדע את הזווית של הירי. אם מישהו מהצד השני יבוא וישים 50 עמדות איפה שהיו פלסטינים שפתחו באש, אני חושב זה יקל עלינו מאוד על העבודה, ואני אשמח מאוד אם זה יקרה. יש התקדמות במגעים לגבי הקליע, אם אנחנו מקבלים אותו בקרוב מהצד השני? אני יודע שיש מגעים, אני לא יודע מה החליטו לגבי זה. אין לי מושג. נוכח קרב הגרסאות אלוף פוקס והנזק הרב שנגרם לישראל, האם לא נכון, מה עמדתך בנושא הזה, האם לא נכון לתמוך בוועדת חקירה בינלאומית בחסות ארצות הברית? אני לא יודע למה צריך ועדת חקירה, זה לא תחום ענייני. תחום ענייני זה להגן על אזרחי מדינת ישראל כנגד טרור. אם מישהו מחפש אחראי, אני אחראי. אני אחראי להכניס את החיילים לתוך ג'נין בשביל להגן על אזרחי מדינת ישראל. אני אחראי אם חיילי צהל נפגעים, אני אחראי אם חפים מפשע נפגעים שם, אותו דבר. אין פה, לא צריך לחפש משהו שלא קיים. לא, דיברת על להגיע לחקר האמת. האמת. אנחנו תמיד בודקים. כן. וכשיש קרב גרסאות, אנחנו... אז אולי צריך איזשהו גורם מתווך שירגיע את העניינים וינהל את האירוע הזה. תראי, אנחנו נמצאים בג'נין מעת לעת. כל כניסה שאנחנו נכנסים לשם, אנחנו מסכנים את חיי חיילי צה"ל, יורים עלינו שם מכל עבר. 99% מהמקרים שאנחנו נכנסים, אנחנו לא פוגעים באף חף מפשע. הפעלת הכוח שלנו היא מדודה וסלקטיבית. וברוב רובם של הפעמים אנחנו מצליחים. אנחנו נלחמים בסביבה אורבנית מול מחבלים. במקרה הזה יש נזק בגלל הטרור לאזרחי מדינת ישראל, לחיילי צה"ל וגם לאזרחים פלסטינים שנמצאים באזור הזה. כן, זה ברור. וזו המציאות, צריך להבין אותה. עוד שאלה בדיוק בעניין הזה של הדברים שאתה אומר, האם זה אולי, אשמח לתשובה כנה, האם זה היה הכרחי, האם בעצם נעצר מבוקש שחייב פעולה מהסוג הזה בשטח? אני שולח לוחמי צה"ל באמצע הלילה ובאמצע היום למחנה פליטים ג'נין לפעולות הכרחיות להגנה על אזרחי מדינת ישראל. זה לא משחק ילדים, ואני עושה את זה באמת אחרי שיקול דעת, ולא כלאחר יד. הפעולה הזאת היא פעולה לא פשוטה, והיא מסוכנת. אנחנו עושים את זה בשביל להגן על אזרחי מדינת ישראל. אני אשמח שיגיע היום שאני לא אצטרך להגיע לשם, ולא אצטרך לשלוח לשם לוחמים. כן. זו פעולה הכרחית למען ביטחון ישראל. לפני שאנחנו מסיימים, האם שראינו הלילה מצביע על אובדן חופש הפעולה של צה"ל, בהיבט הזה שדיברתם על עשרות חמושים פלסטינים, כשאתם נכנסים לג'נין, כשהקיפו את הכוחות, אז אולי זה הזמן לאסוף כלי נשק וללכת למבצע צבאי נרחב בצפון שומרון? שום דבר לא מגביל אותי בפעילות שלי בצפון השומרון ובג'נין. ג'נין עצמה היא מקום שסובל לא ממשילות יתר מצד הגורמים שאחראים שם. אנחנו נכנסים לשם כל פעם שאנחנו צריכים בשביל לסכל טרור. אז מה עמדתך? האם צריך עכשיו, האם אנחנו הולכים למבצע צבאי נרחב בצפון שומרון? אנחנו מגבירים את הפעילות שלנו לאור אתגרי הטרור שיש לנו, ושום דבר לא מונע מאיתנו להיכנס עוד ועוד לשם. ואנחנו ניכנס מתי שאנחנו חושבים שנכון להיכנס. והאם אתה לא מרגיש שצריך יותר מזה?
אני לא, אם אני מרגיש, אז אני יכול להיכנס. אני לא צריך סיוע מאף אחד בשביל לעשות יותר ממה שאנחנו עושים. אוקיי. אני מודה לך על הדברים, אלוף פיקוד המרכז יהודה פוקס. תודה ששוחחת איתנו. תודה, ערב טוב. ואנחנו ממשיכים בעניינים הפוליטיים. אחרי לילה ארוך של דיונים ומחלוקות במועצת השורא, רע"מ מתקפלת ומודיעה שהיא נשארת בקואליציה, ולפחות בינתיים נותנת הזדמנות נוספת. ובלי רוב, גם באופוזיציה מיהרו למשוך מסדר היום את ההצבעה על פיזור הכנסת, על המשבר הזה שנבלם עד הפעם הבאה. הנה הכתבה של יערה שפירה, כתבתנו בכנסת. ראש הממשלה, אתה רוצה לברך את רע"מ? אני רוצה לברך את אזרחי ישראל. ההקלה נקרא היטב על פניהם של בכירי הקואליציה אחרי צפירת ההרגעה של מנסור עבאס. הגענו למסקנה במועצת השורה של רע"ם והתנועה האסלאמית, כן לתת הזדמנות לחזור ולקיים את חובתנו בהתאם להסכמים הקואליציוניים. למעשה ליל השימורים של רע"מ התחיל כבר אתמול בערב. כנראה ההכרעה תהיה בשעות הבוקר מחר. וכשמועצת השורא לא ישנה, כך גם יתר המערכת הפוליטית. בקואליציה ניהלו מגעים עם עבאס עד הרגע האחרון, מגעים שלבסוף צלחו. אנחנו מצפים מהממשלה, ראש הממשלה, נפתלי בנט, לעמוד על הנושאים שהעלינו, ושהם קיבלו החלטה במסגרת הממשלה הזאת לקדם אותם, כדי שנוכל לשמור על היציבות הפוליטית. אנחנו פה ממשלה של עשייה, ממשלה של רצון טוב, ומתרחקים מהדברים שלא תורמים. ומה הבטחתם לרע"מ? השאלה הזאת נותרה פתוחה, לפחות ברמה הגלויה. גם עבאס לא הסביר מה הוביל להחלטה של רע"מ לשוב לחיק הקואליציה, הוא רק רמז. מימוש תוכנית החומש הכלכלית זה ברכה גם לחברה הערבית וגם לחברה הישראלית באופן כללי. וההחלטה הזאת של רע"מ שינתה את התוכנית של האופוזיציה שעמדה להעלות היום את הצעת החוק לפיזור הכנסת, בתקווה שבהיעדר רע"מ ההצעה תעבור. אנחנו מעולם לא הסכמנו להכניס לממשלה או לקואליציה את מפלגתו של עבאס, מעולם. לאופוזיציה לא היה הרבה מה לעשות, והיא נאלצה למשוך את ההצעה לפיזור הכנסת בהיעדר רוב. אבל ההתרחשות אפשרה לה לחזור על הביקורת הקבועה על נוכחות רע"מ בממשלה. יא מורשע, יא מורשע, תצא כבר! תצא כבר, תשתוק כבר! לך, אתה רצחת ראש ממשלה! את רבין אתה רצחת, יא רוצח! זה אומנם עימות חריג במסיבת עיתונאים, אבל הביקורת הזאת לא הגיעה כמובן רק מבן גביר. על הודעת הגינוי של רע"מ להרג עיתונאית אל ג'זירה בג'נין, הגיב נתניהו כך. אני מוחה בתוקף נגד ההתבטאויות המבישות שנשמעות מבית נגד חיילינו, מצד חברי הקואליציה של בנט. ממשלה שתלויה במועצת השורא של האחים המוסלמים לא מסוגלת להגן על חיילינו. ואגב הוויכוח הזה התפתחו גם העימותים במליאה שהפכו כאן לעניין שבשגרה. בוא תרביץ לנו, כמו שהרבצת לשמחה. שמעתי לך, גם עבריינית לעצור עם מעולה. אבל בשורה התחתונה, אחרי מגעים אינטנסיביים עם רע"מ, הקואליציה של בנט הצליחה לשרוד עוד יום. נשארים עם השאלה מה הובטח לרע"מ, יערה שפירה כתבתנו בכנסת, ואת ראיינת את מנסור עבאס ממש לפני כמה דקות. נכון, בריאיון ראשון, מנסור עבאס יושב ראש רע"מ, אחרי ההחלטה שלהם בהצהרה הדרמטית, שווים לחיק הקואליציה, מספר לנו על המגעים הצמודים שניהל הוא עם יאיר לפיד במהלך הלילה והבוקר הזה, ובמהלכם בעצם שתי הבטחות מרכזיות, הראשונה בהקשר... הם מאשררים למעשה לפיד ואנשיו את העמדה שאומרת אנחנו מתאמים ונתאם עם ירדן בעניין אל-אקסה, ואני שואלת אותו האם אתה חושב שההתערבות שלך ריקחה את המדיניות הישראלית באל-אקסה? הוא אומר אני חושב שעכשיו יש לפחות הבנה שאסור לגעת במקום הנפיץ הזה. הסכמה מהסוג השני באשר לתוכנית החומש למגזר הערבי, כאן לפיד יוצר קשר עם שרי הממשלה האחרים ופשוט מתאם מולם שיזרזו את הקידום של התוכניות שהובטחו כבר בעבר לרע"מ, אבל רע"מ באה בביקורת משמעותית שאומרת זה עדיין לא קורה וההבטחות לא מומשו. ובואי נראה את הרעיון הזה שקיימנו עם מנסור עבאס לפני זמן קצר. מה קיבלתם בתמורה?
את יודעת, החלטות מאוד ברורות. הממשלה קיבלה המון החלטות שנוגעות לחברה הערבית. תוכנית חומש שהיא מעל ל-20 תוכניות חומש, בכל התחומים. חינוך, רווחה, תשתיות, חקלאות, הייטק. אבל זה הבטיחו לכם כבר. Okay. עכשיו, מה שאנחנו ביקשנו, להתחיל להתניע את הגלגלים בצורה רציפה, בצורה משמעותית יותר. צריך לאיים בפרישה בשביל לממש הבטחות שכבר קיבלת? תראי, אנחנו איום לא איימנו. קיבלנו החלטה שקולה שאנחנו מקפיאים את הפעילות שלנו כדי לעזור גם לעצמנו, אבל גם לקואליציה ולממשלה להבין שאי אפשר למשוך את זה עוד יותר. ברחו אתכם. במיוחד אחרי שהיה משבר בקואליציה וסילמן פרשה, אז כן, אנחנו רוצים שהממשלה, אמנם שהיא מנהלת את כל המדינה, אבל תיתן תשומת לב יותר לחברה הערבית ותקדם את הנושאים. ובעניין אל-אקסה מה הוסכם? בעניין אל-אקסה אני אמרתי דברים ברורים, פרסמתי אותם, שהכתובת הנכונה לטפל בנושא הזה זה המלך עבדאללה, מלך ירדן. יש בסיס הסכמה רחב, אבל צריכים להבהיר את זה מול הירדנים, להגיע להבנות, ואז שנוציא את האזור הקדוש הזה, המתחם הקדוש הזה, ממעגל המתיחות וההסלמה. בזכות ההתערבות שלך, לדעתך, הממשלה תרכך את המדיניות מול המתפללים באל-אקסה? אני חושב שעכשיו כולם מבינים שלהתעלם מהסוגיה הזאת ולא לתת פתרון ומענה ראוי, זה יתפוצץ לנו בפנים. שאלה אחרונה ברשותך, אתה סומך על התחקיר של צה"ל בעניין הרג עיתונאית אל-ג'זירה בג'נין? זה לא עניין של סומך או לא סומך. במקרה הזה ראוי לנהל חקירה משותפת או בינלאומית. המקרה הזה הוא מקרה מיוחד. את כעיתונאית, את צריכה להרגיש בטוחה כאשר את עושה את התפקיד שלך. והתחקיר הצהלי הוא לא מספיק אמין? אני לא חושב שזה ייתן מענה למקרה הספציפי הזה. בהמשך לדברים ששמענו מיכל שמש כתבנו הפוליטי, אתה מספר שראש הממשלה בנט מתנער מהבטחה לרע"מ בעניין הר הבית. נכון, מיכל. שמענו את ההבטחה לתיאום הדוק מול הירדנים, ממש קשור להר הבית. שמענו את מנסור בס אופטימי, שיהיה גם ממש שינוי בשטח. אבל, מיכל, מי שמנהל את המגעים מול מנסור בס בנושא הנפיץ הזה של הר הבית, זה יאיר לפיד ואנשיו. העמדה של ראש הממשלה נפתלי בנט שונה לגמרי בנושא הזה. אנחנו רואים חילוקי דעות בין לפיד לבנט, לא פעם ראשונה, סביב הר הבית. בסביבת בנט אומרים, אנחנו בעצם לא מתכוונים לשנות פסיק במה שקורה במסגד אל-אקצה. גם היחסים עם הירדנים לא יושפעו בשום צורה בעקבות ההתנהלות של מפלגת רע"מ. לא יהיו התגמשויות ולא יהיו שם פשרות. נמשיך לנקוט באותה מדיניות. אני חושב שמנסור עבאס לא אוהב את זה. באופן כללי היחסים שלו עם נפתלי בנט לא בסיאם, אבל הוא כן מקווה שלפיד יצליח לשנות משהו בשטח. תודה רבה, מיכאל. בגל הטרור הזה שגבה את חייהם של 19 בני אדם, נמנע ראש הממשלה בנט להגיע לבתי הנרצחים. הערב אנחנו מביאים תיעוד בלעדי של שיחה קשה ונוקבת שנערכה בין בנט לבין גלית, אלמנתו של בועז גול, שנרצח בפיגוע באלעד, ובשיחה הזאת היא מתיחה בראש הממשלה, השתנית והתקפלת. מיכאל שבש, כתבנו הפוליטי, מביא את התיעוד הזה. 5 ימים אחרי הפיגוע הרצחני באלעד, ואחרי שספג ביקורת חריפה ברשתות החברתיות, התקשר אתמול ראש הממשלה נפתלי בנט לאלמנתו של בועז גול, זיכרונו לברכה, כדי לנחם. אם אתה עשו משהו לרוצחים האלה, אדם שלהם בידיים שלכם. השיחה עלתה בחלקה לטונים גבוהים. גול הטיחה בבנט ביקורת חריפה על ההתנהלות של הממשלה ולגל הטרור. איך אני אגיד לילד שלי הקטן? שהם יתפסו בחיים, שהם בבית הכלא של העם היהודי, אנחנו משלמי המיסים. במשך דקות ארוכות הסבירה גלית גול לבנט את האובדן הכבד של המשפחה, ודרשה מבנט לעבור מדיבורים למעשים. ילד שעוד חודש צריך לעשות בר מצווה, בלי אבא. שבא בכיתה א', שלא יהיה משערים אותו על הכתפיים בשמחת תורה. חזור לבית להתעשת בלי אבא בחזרה. להראות מי אתה באמת! אם הדעות שלך כל כך היו חשובות לך ופתאום השתנית. היית כל כך נגדם ופתאום אתה התקפלת. בערב אנחנו מדווחים על שיחה נוספת שהתקיימה
גם עם אלמנתו של יונתן חבקוק, זיכרונו לברכה. גם השיחה הזאת הייתה קשה. בני המשפחה תקפו את כהנה ואת בנט על שיתוף הפעולה עם מפלגת רע"מ. למה אתם נשענים על תומכי טרור? תהו חלק מבני המשפחה. אתם לא תעשו כלום, כי אתם מפחדים על הכיסאות שלכם. אחרים יכלו לשר כהנה, אמן טיפלו בקרוב בעזרת השם. כשברקע שיחות הטלפון של בנט למשפחות, כדאי לזכור גם הערב כי מאז החל גל הטרור, ראש הממשלה לא ביקר אף אחת מהמשפחות של 19 הנרצחים. אנחנו ממשיכים בעניינים נוספים. חקירתו נגדית של עד המדינה שלמה פילבר בדיון היום סיפקה עוד דרמה. פילבר התפתל על דוכן העדים, שינה גרסאות והצליח לבלבל גם את השופטים שהעירו לו על כך. וכל זה בגלל תנועת יד אחת של נתניהו באחת מפגישותיו עם פילבר, שאמורה להסביר למה התכוון ראש הממשלה לשעבר בהנחיה שנתן לכאורה בעניין אלוביץ' ובזק. תמר אלמוג פרשניתנו מדווחת. כמעט חצי שעה ניסו שופטי בית המשפט המחוזי בירושלים להבין את דברי עד המדינה שלמה פילבר. בשאלות מפורשות, בשלב מסוים אפילו בעליית טונים של אחד השופטים, ניסו לברר אם הוא משנה גרסה ומה בעצם הוא מעיד לגבי אותה פגישה עם נתניהו, הפגישה שכונתה פגישת ההנחיה. גם צוותי ההגנה והתביעה ראו שיש דרמה, אבל רק אחר כך ניתן היה להבין. פילבר אומר למעשה הבוקר שאת תנועת היד של נתניהו בפגישה, אותה תנועה שנטען שסימנה לו למתן את הורדת המחירים לטובת בזק, ניתן לפרש בכמה אופנים, שהוא עצמו פירש אותה בהתחלה בצורה שונה לחלוטין ממה שהבין אחר כך. פילבר מעיד, בהבנתי נתניהו אומר לי זה לא מעניין אותי, תעשה מה שאתה רוצה רק אל תעלה מחירים. אחרי שהייתי במשטרה והראו לי דברים והסכמתי להיות עד מדינה ואמרו לי תביא דברים נוספים, חשבתי ופתאום הבנתי שאולי מה שפירשתי כתוריד ממני את אלוביץ', הפרשנות היא בכלל אחרת. אחרת, כלומר תמתן את הורדת המחירים, שזאת משמעות שטובה בהרבה לבזק. פילבר טען שזה לא באמת שינוי בגרסה. השופטים התקשו להשתכנע. ראש ההרכב השופטת פרידמן פלדמן. כלומר, התובנה שלך שכל אחד יכול לפרש את זה אחרת. פילבר, במשטרה אמרו שיש עולם שלם שלא ידעתי. שוחד, 3 שנים, 2 אנשים, נתניהו ואלוביץ'. המילים שאני מצטט בחקירה לא משתנות, אבל ההבנה משתנה. שלא ייתכן שנתניהו אמר תעזוב אותי, אלא שאמר בעצם תטפל בזה ככה. השופט ברם, אתה אומר דברים הפוכים, נשאלת אתמול בחקירה הנגדית בצורה מפורשת. אדוני אמר שזה מה שנאמר, שאלו דברי אמת, וגם היום אומר, פילבר, כן, השופט, אבל זה לא הגיוני. סיפור תנועת היה הצבעוני ככל שיהיה קטן בהרבה ממה שהגיע בהמשך. ההגנה אומרת שלא ייתכן שהייתה תנועת יד כי ספק אם הייתה פגישה. עורך הדין בועז בנצור מציג לפילבר במשך שעות, הודעות ואיכונים ויומנים כדי להוכיח שלא ייתכן שהפגישה התקיימה במועד שנטען באישום. פילבר טען כי סביר שהפגישה הייתה ב8 או 9 ביוני. עורך הדין בועז בנצור מראה שהאפשרות הראשונה נופלת כי פילבר היה בבת מצווה של אחייניתו, וגם האפשרות השנייה לא מסתדרת. פילבר מתעקש, המועד אולי שגוי, אבל אני זוכר את הפגישה עם ראש הממשלה שבעקבותיה פעלתי. בנצור אומר לו, בלי להעליב, זיכרון שלך שווה לפח. בנצור, בעולם המציאות והראיות אין פגישה עם נתניהו בשבוע הראשון מהמינוי שלך, ולכן לא יכלת לומר דבר לשאול אלוביץ' עליה. פילבר, לפי מה שאתה מראה, כנראה לא נפגשתי עם נתניהו בשבוע הראשון, אין לי דרך להסביר איך זה מסתדר. עורך דין בן צור הבטיח היום לפילבר, אל תדאג, עוד 9 דיונים, וסיימנו. תמר, אנחנו נשארים איתך, עד כמה הכותרות מהיום משפיעות על ההמשך? משפיעות, זה היה יום קשה מאוד לתביעה היום, ואם אנחנו מדברות הלאה, יש שתי השלכות אפשריות. הראשונה נוגעת למועד פגישת ההנחיה. זה עניין סופר משמעותי. לפי כתב האישום, בעקבות פגישת ההנחיה, פילבר הולך ופוגש את בכירי בזק, ואומר להם, אני בא אליכם עם מסר מנתניהו. זה גם מה שפילבר מעיד. אם הפגישה הייתה מאוחרת יותר, והוא קודם פגש אותם, ורק אחר כך קיבל את אותה הנחיה לכאורה מנתניהו, זה רלוונטי מאוד לכתב האישום. וגם עולה השאלה, מיכל, למה התביעה צמצמה כל כך מלכתחילה את טווח הזמנים שהם אמרו שייתכן שהפגישה הייתה בהם. ההשלכה השנייה קשורה לסיפור תנועת היד. הוא מאוד עסיסי, אבל הוא לא גדול כשלעצמו. למה זה משמעותי? הפגיעה באמינות של פילבר. ראינו אותו היום התפתל על דוכן העדים, והשופטים שואלים אותו שוב ושוב ולא מבינים מה הוא אומר, ואז, אם זה המצב, הם יכולים להתקשות לסמן מה בעדות שלו להאמין,
ומה לא, וזה כמובן משמעותי. תמר, תודה רבה. בחודש מרס, בשנה שעברה, נחשף בוול סטריט ג'ורנל מידע סודי מאוד על חיל הים הישראלי, שלפיו הוא שעומד מאחורי רצף תקיפת המיכליות האיראניות. הפרסום הזה הוביל לחקירה פנימית נרחבת בניסיון להבין מי עומד מאחורי ההדלפה, שלפי צהל יש בה גם פוטנציאל לנזק גדול מאוד לישראל. רואי שרון, פרשננו, מפרסם הערב את הפרטים מתוך החקירה הזאת. המערכה הימית שניהלה ישראל נגד ספינות איראניות, שהחלה בשנת 2018, הסתיימה בחודשים האחרונים באחת החקירות הגדולות שהתנהלו במערכת הביטחון בעקבות הדלפת מידע סודי. העיתון האמריקני וול סטריט ג'ורנל מדווח שישראל פגעה בספינות איראניות שהעבירו נפט לסוריה. לפני קצת יותר משנה דיווח העיתון האמריקני וול סטריט ג'ורנל שחיל הים הישראלי תקף לפחות 12 מכליות נפט ונשק איראניות בדרכן לסוריה. הפרסום חשף את המערכה החשאית שניהלה ישראל במשך כשנתיים. לאחר הפרסום, החלה איראן לתקוף ספינות בבעלות ישראלית. בעקבות הפרסום בכלי תקשורת שאינו מחויב לכללי הצנזורה הצבאית, החליט היועץ המשפטי לממשלה על פתיחת חקירה, וביקש חוות דעת מצהל, מהשבק ומהמוסד. בצהל השיבו, פוטנציאל הנזק הביטחוני בפרסום המידע חמור מאוד, למרות שלא הוכח שנגרם נזק בפועל. ראש מחלקת ביטחון המידע בצהל מסר לפרקליטות שלמבצע הסודי נחשפו למעלה מ-1,200 חיילים וקצינים, מתוכם רק 450 מוכתמו על מסמך שמירת הסוד. כך הגיב מפקד חיל הים שניהל את המערכה הימית נגד איראן בריאיון לחדשות הערב לפני כ-8 חודשים. אנחנו מאוד לא אוהבים פרסומים. שחגע אבל במערכה? אנחנו לא אוהבים פרסומים, וכן, פרסום למערכה החשאית לא עושה לתות. במסגרת החקירה הביטחונית למציאת המדליף, ערך צהל מחקרי תקשורת ל-1,200 חיילים וקצינים ותשאל 10 בעלי תפקידים רלוונטיים. במקביל לחקירה הפנימית בצהל, עתרה התנועה לאיכות השלטון בדרישה לפתוח גם בחקירה פלילית. מדובר בהדלפה לכלי תקשורת זר בזמן שחיילינו נמצאים מאחורי קווי אויב כדי להימנע מהצנזורה הישראלית. ההחלטה של היועץ המשפטי והפרקליטות שלא לחקור את אותה הדלפה בעצם מעמידה את הלוחמים שלנו בסכנת חיים, כי בפעם הבאה ההדלפה הזאת עשויה להביא לפגיעה בכוחות שנמצאים מאחורי קווי אויב. אתמול החליט פרקליט המדינה עמית אייסמן כי למרות שמדובר בהדלפה בעלת פוטנציאל נזק משמעותי, אין מקום לחקירה פלילית, בין היתר בשל המספר הגבוה של שותפי הסוד והסיכוי הנמוך לגלות מי מהם הדליף את המידע. וזו תגובה דובר צהל, במסגרת החקירה הביטחונית לא נמצאו אינדיקציות למקור ההדלפה, כמו כן נמצא כי לא כל החשופים למידע הזה חתמו על הצהרה לשמירת סודיות. בעקבות הממצאים גובשו המלצות ובוצע חידוד הנחיות בקרב כלל הרלוונטיים בצהל, ואלו מיושמות כבר היום. מכאן אנחנו ממשיכים לאלימות בנגב. בקטטה המונית שכללה ירי ודריסה נפצעו 13 בני אדם, בהם 2 במצב קשה. איציק זוארץ כתבנו בדרום, והקטטה הזאת, איציק, היא חלק מסכסוך רחב בתוך המול הבדואית. נכון, מיכל, עוד קטטה אלימה והמונית בפזורה הבדואית. הפעם זה קורה בשבט אבו ג'ודה, רק כמה דקות מהעיר ערד בשעות הצהריים. סכסוך שמתפתח ממש בשבוע וחצי האחרון בין שני פלגים בתוך המשפחה הזאת, משפחת אבו ג'ודה, והמשפחה הזאת מוכרת לכם כי מתוכה יצא המחבל שרצח את החייל רון קוקיה בערד בשנת 2017. ואתם יכולים לראות עכשיו את התמונות, קרב של ממש מתפתח שם בין בני המשפחה, ירי, דקירות סכין, עידויי אבנים, גם דריסה באמצעות כלי הרכב שאתם רואים עכשיו על המסך. 13 פצועים מפנים כוחות מגן דוד אדום בתוך ההמולה הזאת לבית החולים סורוקה, ביניהם שניים שנפצעו קשה, השאר נפצעו בינוני וקל. המשטרה גם הגיעה לשם בכוחות גדולים מאוד, כוחות של מרחב נגב מתחנת ערד, עוצרים שם 7 חשודים ותופסים ברשותם רובי קרלו, גרזן, סכינים, גם אותות ברזל. כך זה נראה בשעות הצהריים, רק כמה דקות מערד, מיכל. לא יומן. תודה רבה. יציק על הדיווח שלך. ואנחנו חוזרים עכשיו לתקרית הירי בג'נין הבוקר. מעבר להיותה עיתונאית ותיקה באלג'זירה, מוכרת מאוד בעולם הערבי, שירין אבו אקלה, שליוותה היום את החמושים הפלסטינים בזמן פעילות צהל במקום, הייתה תושבת מזרח ירושלים ואזרחית אמריקנית. נורית יוחנן, כתבתנו לענייני פלסטינים, מוסיפה פרטים. זוהי תמונתה האחרונה של העיתונאית שירין אבו אקלה, שמציגה את הדבר שבו השקיעה את חייה, הסיקור מהשטח, ובו מצאה את מותה.
شيرين أبو عقل الجزيرة من بلدة سيلة الحارثية غربي جنين. היא נולדה וגדלה במזרח ירושלים והחלה את דרכה כעיתונאית בסוף שנות ה-90 כשעבדה בחמק לתקשורת רביעים, אבל את עיקר עבודתה עשתה בערוץ אל-ג'זירה, אליו הצטרפה מעט אחרי הקמתו. ונדמת אלה פריף אל-ג'זירה פרובע לאחיר מן אל-עם אל-אוול מן עומר אל-ג'זירה הזמילה שירין אבו עקלי מורסילה תניה מן אל-קודס. مشاهدين الكرام نقلت لكم قناة الجزيرة على مدار عام كامل تغطية شاملة وكاملة للأخبار من موقع الأحداث. إذن هي حالات اختناق. היא הפכה לדמות מוכרת ביהודה ושומרון וגם במזרח ירושלים בעקבות נוכחותה המתמדת בשטח. أنا لما بصير شيء بحس حالي إنه لازم أكون في الميدان ما بقدر أكون في المكتب يعني بحس إنه هذا هون مكاني. על מעמדה אפשר היה ללמוד היום מהדיווח הרחב שהוקדש לה, קודם כל בערוץ שבו עבדה ב-25 השנים האחרונות. وهذه مشاهدينا الكرام وقفة احتجاج يقوم بها موظفو شبكة الجزيرة هنا في غرفة الأخبار وفي استوديو الأخبار احتجاجا على اغتيال الزميلة شيرين أبو عقلة من قبل قوات الاحتلال الإسرائيلي. صعب حقيقة أن ننعى الزميلة العزيزة شيرين أبو عقلة. شيرين لكل صحفي فلسطيني ولكل صحفي عربي هي نموذج فقدناه هذا اليوم. מותה הסעיר גם את שאר האזור וקולגות ספדו לאחת העיתונאיות הוותיקות שפעלה בארץ במשך רבע מאה. לא אصدق نفسي عندما اقول هذه العباره يعني عندما اردد الشهيده شيرين ابو عاقله هذه الصحفيه الشجاعه. شيرين فعليا نحن اخويا ربما في الميدان لكن ضعفاء عندما تصل نعم ככל שהתקדמו השנים הפכה אבו עקלה לסמל של ממש לסיקור הפלסטיני. ما بتخافي ما بتخافي تاكلي لك رصاصه قنبلة صوت شغله؟ طبعا بخاف بس بلحظه معينه بتنسى هذا الخوف يعني بلحظات بتراجع هذا الشيء طبعا بدي اقول لك شيء يعني احنا ما بنرمي حالنا في الموت עוד לפני שנקבע מי האשם בירי וכיצד התרחש, מה שברור הוא שאחת העיתונאיות המוכרות והוותיקות בארץ מצאה את מותה במהלך חילופי אש והפכה בעצמה לסיפור חדשותי שישאיר את חותמו על האזור. והערב עימותים אלימים בין מפגינים לשוטרים מחוץ לביתה של העיתונאית בירושלים. סולימן מסעודה, אתה בשכונת בית חנינה, מה המצב שם עכשיו סולימן? כן, מיכל, ערב טוב. אז אנחנו נמצאים כאן בצומת המרכזית בבית חנינה, לא הרחק מבית משפחתה של העיתונאית שירין אבו עקלה, עיתונאית אל-ג'זירה, שנהרגה היום בג'נין. ובשעה האחרונה מתקיימת כאן תהלוכה של עשרות שיצאו מביתה כאן לאזור הכביש הראשי. הם ניסו לחסום את הכביש והמשטרה מקפיצה לי כאן כוחות גדולים, גם מכתזית אפשר לראות כאן בכביש, הרבה כוחות שמנסים למנוע את חסימת הכביש, ומתפתחים כאן עימותים בדקות האחרונות. המשטרה מודיעה על שלושה עצורים, והאירוע הזה, מיכל, עדיין נמשך, אבל לא הרחק מכאן באזור העיר העתיקה גם היה ניסיון פיגוע, כך לפחות לפי הודעת המשטרה. פלסטיני תושב הגדה בשנות ה-20 לחייו, לפי הודעת המשטרה התנפל על השוטרים בשער הכותנה וצעק אללהו אכבר. השוטרים ירו לעברו ופצעו אותו, אבל מבדיקה שעושה המשטרה לא מתגלה עליו סכין או חפץ אחר כלשהו עד עכשיו. בינתיים כאן, מיכל, באירוע הזה לפחות שלושה עצורים, והעימותים בין המפגינים לבין כוחות המשטרה עדיין נמשכים. תודה רבה, סולימן.
אנחנו ממשיכים ברפורמה חדשה שמקדמת הממשלה, חופשת לידה במימון המדינה, גם לאבות, ובתנאי שיקחו אותה אחרי חזרתם לעבודה. ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, מה הסיכוי שהפעם זה יקרה? כן, מיכל, את אומרת הפעם, בגלל שזו יוזמה שמדברים עליה הרבה מאוד שנים, והסיטואציה הנוכחית שאנחנו נמצאות בה היא דווקא מצב שבו ברמה הכלכלית זה די נוח, זה אפשרי, הגירעון בקופת המדינה הוא באמת מאוד נמוך, 0.6% בלבד, נכון לסוף אפריל, ולכאורה יש כסף שיאפשר לממן את האירוע הזה שיעלה מאות מיליוני שקלים בשנה, אלא שהמציאות הפוליטית שבה הממשלה שמקדמת את העניין הזה, מעוניינת לעשות את זה בתקציב הבא, ואנחנו יודעות מה המצב של הממשלה בכנסת, הופכת את האירוע הזה כרגע לחזה שיש מעליו סימן שאלה מאוד גדול. היוזמה ששרי האוצר והתחבורה, ליברמן ומיכאלי מקדמים, היא כזו שבמסגרתה אבות ישראלים יוכלו לקבל 14 ימי חופשה לפחות, אולי עד חודש. העניין עוד יסוכם בין השניים האלה במימון מלא של המדינה, כשהתשלום יגיע מקופת הביטוח הלאומי, בניגוד למצב היום שבו אבות זכאים לקחת 7 ימים על חשבונם, על חשבון המעסיק, ימי מחלה, על חשבון האם וכן הלאה. המטרה היא שיהיו לפחות 14 ימים במימון המדינה מקופת הביטוח הלאומי, ובתנאי שהימים האלה יילקחו לאחר תום חופשת הלידה שלהם ולאחר חזרתה לעבודה. כאמור, יוזמה שבוודאי תסייע להרבה מאוד משפחות ישראליות, האפשרות שלה להתממש תלויה כמובן בשרידות של הקואליציה, ביכולת שלה להעביר תקציב, מיכל. תודה רבה, ליאל. עכשיו לסיפור הזה, 4 סטודנטים ערבים שהתגוררו ברמת גן מצאו עצמם בשבועות האחרונים בשיאו של גל הפיגועים תחת מתקפה. זה התחיל בפשעי שנאה נגדם, כמו הצתת רכב של אחד מהם, ולבסוף אף אילצו אותם בעלי הדירה ששכרו לעזוב אותם מיד. חן ביאר עם הפרטים. אחמד, פאדי, אמרו ומג'ד הם סטודנטים לסיעוד במכללת רמת גן. בעוד שנה או שנתיים אולי תפגשו אותם באחד מבתי החולים, אבל אמש הם נאלצו לעזוב את הדירה שבה גרו בסחירות בשלוש השנים האחרונות, רק מכיוון שהם ערבים. הם מתחילים לפנות את הכל. זה מעליב האמת, וזה גם מכעיס, כי פשוט יש לי חוזה מולו, אני חבר עם גם אבא שלו, מכיר אותי טוב, ופתאום בין יום ולילה הוא אומר לי, לא, הם לא רוצים אתכם פה, עזבו את הבית וצאו מהבית. כאילו איזו הרגשה תהיה לי, הרגשה באמת, אין לי איך לתאר אותה. במקור הם מגיעים מאזור הצפון, אבל מוקד חייהם בשנים האחרונות הוא במרכז הארץ, ושם הם גם ראו את עתידם. הכל החל להתערער אחרי הפיגוע בבני ברק. רשמו על הקיר של הבית, יוסי כאן לא מזכירים לערבים, יוסי זה בעל הדירה שלנו. הוא שלח לי הודעה באותו יום עם הצילום של הקיר, אמר לי, אחמד, תקשיב, אלה אנשים יעשו לי צרות, עזוב את הבית וצא עם השותפים. תמצא לך מקום אחר. אחרי כמה שיחות עם בעל הדירה, הוא השתכנע לתת עוד כמה חודשים עד שיגמר החוזה, לאפשר לאחמד ושותפיו למצוא דירה אחרת. אנחנו לא מצליחים למצוא בית עד עכשיו, כבר חודש מחפשים בית שנעבור אליו בתקופה הבאה. אבל כאילו אנשים כששומעים שאני אחמד, אז טוב, נבדוק, נראה, ולא חוזרים אליי. דיברתי עם אולי 20-30 אנשים שאחרי ששמעו שהשם שלי אחמד, שסרבו להמשיך להתקדם איתי. ואז הגיע הפיגוע באלעד. וואי, וואי, וואי! מיד אחריו הלחצים, כך זה נראה, הופכים למעשים. מצאנו את האוטו של השותף שלי שרוף, אנשים היו שם, כל מסביב לאוטו, הגיעה המשטרה. וכיבוי אש, יום למחרת בעל הדירה שולח לי הודעה, תקשיב, זה לא יכול לקרות שוב, ההורים שלי מפחדים לגור בבית, לא מסכימים שאתם תישארו פה, יש לך עד 12 כאילו, או עד סוף היום, לפנות את הבית, קחו את כל הדברים וצאו. התקציבית שלנו קצת חשוב. בעל הדירה אמנם הסכים להשיב בחזרה חלק קטן מדמי הסחירות, אך לבסוף נכנע ללחץ שהופעל עליו. אתה יודע, יש מתח, אנשים לא רגועים, כמו שאתה לא יכול ללכת לשם, הם לא יכולים לבוא לפה. זה כמה בחורים שגרים פה בתוך דירה, זה קצת מפחית האנשים. ואי אפשר להתעלם מזה בתקופה כזאת. בהתחלה זה לא הפריע לי, כי הזכרתי להם הכל טוב ויפה. אבל בתקופה כזאת, כל הסביבה פה זה קצת לחץ עליהם. הוא אמר לי, עזוב, אחרי כל המקרים האלה אתה רוצה להישאר במרכז? אמרתי לו, מה הבעיה? אני סטודנט פה במרכז, לומד פה, אני לא יכול לעזוב את המרכז וללכת לצפון, כל החיים שלי פה. את הלילה הם העבירו אצל חברים ללימודים שהסכימו לקבל אותם,
ולתת להם לישון בסלון דירתם, שמונה אנשים באותו הבית. מייאש מאוד. יש לנו תקופת מבחנים, אנחנו חייבים בית להתחיל להתארגן למבחנים. פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו ברחוב, אין לנו איפה לישון ואיפה ללמוד. ארבעה סטודנטים צעירים שחשבו שהם חלק מהישראליות, גילו בדרך הקשה שאולי הם מספיק טובים כדי לטפל בנו ובבני משפחתנו, אבל לא מספיק טובים כדי להיות שכננו. ועכשיו אנחנו לסדרת הכתבות דיבור ישראלי על מצבה של השפה העברית. הערב, בפרק האחרון, יאיר רטינגר יצא למסע בין לוחסנים, נקודות א-מגדריות ואותיות חדשות שיש מי שמבקשות להוסיף לאלף-בית כדי להנחיח נשים במרחב הציבורי. בצבא, בחינוך ובמשרדי הממשלה, החידושים האלה בענייני מגדר ושפה כבר מחוללים מלחמת תרבות. הנה. בוא נראה, הנה בבקשה. רציל, קוראיל או הולכי? קראי בבקשה. אוקיי. הצעתי היא להוסיף עוד סופית חדשה לשפה העברית, למד סופית. הל, במקום הם או הן, הל רציל, הל קוראיל, הל הולכיל. What the hell? אתה אמרת לו, אני. כך ניצור שוויון ונוכל לתאר קבוצה המורכבת מגברים ונשים יחדיו. הכי קל להגיד, אוי, נו, אלה המשוגעים האלה, מה הם רוצים? אבל זה לא מצחיק, כי זה באמת מבטא מצוקה של אנשים. העברית משתנה כל הזמן, כבר אלפי שנים וגם ממש עכשיו. חברותיי וחבריי, חברות הכנסת וחברי הכנסת. שלום לכם, בעיקר שלום לכן. מה בוער היום בעברית? קל, שוויון, זהות מגדרית וזהות מינית. על הפרק, החלוקה בין זכר לנקבה, שהיא אבי אבות התחביר העברי, והבכורה שהשפה מעניקה ללשון הזכר. אחת הדרכים לייצר אווירה הוגנת ומכלילה, היא שפה. שפה מייצרת סוג של הכללה. ועל זה רציתי שנדבר קצת היום. השפה העברית היא באמת שפה מאוד ממוגדרת. היא שפה עתיקה, עשירה, היא מוצר מילים מאוד גדול, אבל היא גם מייצרת סוג של הפרדה, אוקיי? היא מדירה. ועכשיו בואו נדבר קצת אליכם. לאיזה מקצועות הייתם רוצים ללכת בצבא? אני מתגייסת להיות מדריכת חובשים. מדריכת חובשים וחובשות. כן, זהו, בדיוק, הנה, יאיר מרים לי פה להנחתה. בעיניי זה סתם מיותר. חובשים וחובשות. אוקיי, אתה אומר, אין בעיה עם זה שהיא נקראת מדריכת חובשים. נכון. חובלים, חובלות, לוחמים, לוחמות, זה להוציא כבר מהטייפ הזה שנשים בצבא הן רק מגישות קפה, רלשיות, לא יודעת מה. בעין נקייה, חובשים, חובשים, כאילו חושבים שזה גם וגם. ואז שאת מוסיפה את החובשות, אז פתאום זה אומר, רגע, כנראה התכוונו רק לגברים, אם היה צריך להוסיף את החובשות. שאומרים משהו בלשון רבים זכר, זה החוקים של השפה. מה שעשתה מרב מיכאלי, העלתה לתודעה של כולנו, בכלל את הדיון הזה. את הדיון על עצם היותה של שפה מייצרת מציאות ומשנה אנשים. כל אדם... או אישה. או אישה. יכול... יכולה. או יכולה, אם הוא רוצה. הוא רוצה. בעיריית מודיעין החליטו לא מזמן לעשות מעשה. הוסיפו לוחסן, הוסיפו תו, והכיכר הזו הפכה מכיכר השוטר לכיכר השוטר רט. התהליכים האלה צריכים את הזמן שלהם, ואחרי כמה זמן אנחנו נראה שזה שגור בשפה. זאת אומרת שעוד כמה שנים העין תתרגל לכיכר השוטר רט. כן, נקודה, סלש, לא משנה מה. לא רק העין, התפיסה והחשיבה שלנו תגבל את זה כברור מאליו. למה לא שינו את הפסוק, שופטות ושוטרות, תתני לך בכל שעריך? טוב, תראה, פסוקי התנ"ך אנחנו לא משנים. עד כאן, את אומרת. יש כאן, כן, יש את הגבולות. שלום לכן, כאן חדשות הלילה. שלום לכן, לילה טוב. שלום לכן, כאן חדשות הלילה. שלום לכן, שלום לכן, שלום לכן. אף אחד הרי לא מעלה על הדעת שבחדשות ידברו תמיד על מתים ומתות מקורונה. כאילו כשאומרים המתים מקורונה, לא מדברים על נשים. חכי. אולי, אולי פתחתי פה. זה פתח לזה משהו, אני לא יודעת. מדברים עם מה שיש, אוקיי? גם אם מה שיש הזה מתבסס על כך, שלפני 4,000 שנה זה לא היה שוויוני.
והנה נקודה שאולי פספסתם, הנקודה האמגדרית. היא נחשבת מכילה יותר מהלוכסן הישן, כדרך פנייה לזכר או לנקבה או למה שביניהם. קוראים לי קולל קולטון, אני בן בת 32, המגדר שלי הוא קוויר. גם היא, גם הוא, גם הן, גם ברבים, גם בצבעים, זה היה ברור. מפקדות ומפקדים דיברו לפקודים ולפקודות שלהם בשפה רב-מגדרית. קצין רפואה ראשי היה מוציא הודעות תוך שימוש בנקודה. קצין, נקודה, קצינה, חייל, חיילת. התוצאות הבדיקה שלך הועברו לבחינת הרופא, נקודה הרופאה. מה שקרה, שלנוכח ההתפשטות וההתרחבות של השימוש בשפה הזאת, התחילה התקפה לתוך צה"ל. לאחרונה פורסם שקורסים בחיל המודיעין החלו להשתמש בעברית רב-מגדרית, דבר הנוגד כללי השפה העברית. לאט לאט מתבשלת מלחמת תרבות, ומי שרואה עצמו כמצביע שמרני שלה, הוא ח"כ אחד שמקדיש רבים מנאומיו לענייני לשון ותקינות פוליטית. ביטלו אב ואם, יש הורה אחד והורה שתיים, יש את הנקודה המגדרית בכל מיני מקומות, והאג'נדה הזאת היא נוראה, היא באה להרוס את האנושות, היא באה לטשטש את הזהויות של האנושות. אג'נדה של שוויון, זה כל האג'נדה. לא, לא, שום אג'נדה של שוויון. האג'נדה של שוויון היא נובעת מהאג'נדה של תרבות הפוסט-מודרנה. בסיבוב האחרון השמרנים ניצחו. מול התפשטות הנקודה, גם במסמכים רשמיים, הצבא חידד פקודות. אין להשתמש באותיות רב-מגדריות, אין להשתמש בנקודות או בלוכסנים, פנייה לציבור מעורב של חיילים וחיילות תעשה ככלל בלשון זכר רבים. זה נקודה על מגדרית. תשמע, זה מאוד... אתה יודע מה? כפמיניסטית זה מעצבן אותי. למה? כי אם אני רופאה, אני רוצה שיפנו לי כאל רופאה, לא כאל רופא נקודה ה'. לא רוצה רופא נקודה, היא רוצה להיות רופאה. אבל אם את בציבור של רופאות ורופאים, אז תגידו רופאות ורופאים. יש אנשים שמתחרפנים גם מזה. שנים אומרים גבירותיי ורבותיי. נו, גם מזה נתחרפן? ויש שמציעות פתרונות רדיקליים יותר, למשל הוספת אותיות חדשות לאלף בית. כל האנשים שוות. כל האנשים שווים, כל הנשים שוות. יש לנו כאן את האות הרב מגדרית יוב ותם סופית. אז זה, האות הזאת נקראת תם. תם סופית. שהיא בעצם שילוב של... שילוב של תף ומם? נכון, מם סופית ותף. זאת היא האות יוב, שילוב של יוד וו. כאן יש לנו את נם סופית, מם סופית ונון סופית. אני הצבתי אותיות עבריות חדשות. 11 אותיות שמצטרפות לאלף בית שלנו, לאלף בית העברי, ומאפשרות לקרוא ולכתוב בצורה רב-מגדרית שכוללת את כולם, גם בלשון זכר וגם בלשון נקבה ביחד. פרסמתי קבצים חינמים להורדה עם הכיתוב ברוכות הבאות, ברוכים הבאים בעברית רב-מגדרית. והמון גופים, המון אנשים ונשים פשוט הורידו את הקבצים והתחילו להשתמש בכיתוב הזה במרחב הציבורי. מה יקרה עודו? לאן זה יוביל? אני מקווה שבסופו של דבר זה יוביל לשוויון מגדרי בנשים, גברים. והשפה היא כלי אחד בדרך לשם. אתה רוצה שפה שוויונית? אני רוצה מציאות שוויונית. האם המציאות השוויונית הזאת, האם היא מחייבת נקודות ולוחסנים? לדעתי לא. אתה יודע כמה פניות אנחנו מקבלים מאנשים שיש להם דיסלקציה, ואומרים, אנחנו לא יכולים לקרוא את הטקסט הזה. איך אנחנו אמורים לקרוא את זה? גם ככה קשה להם. מה היה רואה בן יהודה לו היה מגיע לביקור? קודם כל, עברית מכל עבר, ושנית, את הכוח המופרז לפעמים שכולם כאן, דתיים וחילונים, מימין ומשמאל, מייחסים למילים, או בעצם לשיח. אנחנו באים מהצד של העברית. מה יהיה בעוד 100, 200, 300 שנה מעכשיו? ניפגש, דבר שוב. נושא אחר, אוהדי הפועל תל אביב שהפגינו אתמול מול אצטדיון בלומפילד במחאה על המשחק שמתקיים בלי אוהדים, טענו ששוטרים נהגו בהם באלימות, דחפו אותם והפעילו כוח רב בלי שום סיבה. המשטרה מצידה טוענת, חפצים ואבנים הושלכו לעבר השופטים, השוטרים. הדיווח של יואב ברוביץ', ראש תחום הספורט. אתם שונה, מה זה? התמונות הללו. כששוטרים אוחזים באלימות באוהדי כדורגל מחוץ לאצטדיון בלומפילד אמש, שתפו את קבוצות הוואטסאפ ואת הרשתות החברתיות ביממה האחרונה. הגיעו שני פרשים והתחילו לדרוס ולרמוס
כל אוהד שהיה בדרך שלהם. אחד השוטרים ניגש אליי במהירות, הוא אומר לי כזה... צילמת? צילמת, זהו, צילמת, במבט מאיים עם הרבה שנאה בעיניים. תוך שנייה, 5-10 שוטרים היו שם, התחילו לפרק אותי מכות, הרגשתי מכות כזה בכל הגוף. הייתה ברך על החזה שלי ויד שחנקה אותי, ואני צועק, רק צילמתי, לא עשיתי כלום, רק צילמתי. בסוף הם הפסיקו והלכתי משם הצידה והתפרקתי מבכי. במסגרת המהומות שאפשר לראות כאן, חברו של רועי, האוהד דור כפרי, ניסה לעזור לו, אך לדבריו גם הוא חטף מכות. ראיתי את האגרופים שמכים אותו, שמעתי את הפליז שלו נקרע מהמשיכות שלהם. בשלב הזה שוטר פשוט תפס אותי בגרון, הרחיק אותי כ10 מטרים ליד מפקד הכוח. הצבעתי והראיתי לו, תראה, השוטר הזה חונק אותי, ואמר לי, הכל בסדר, תלך. ברוכים הבאים לבלומפילד. אוהדי הפועל תל אביב נעצרו אמש שלא להיכנס לאצטדיון במהלך המשחק נגד הפועל באר שבע, בגלל עונש שספקו כי השתמשו באבוקות ובזיקוקים בדרבי האחרון. לדברי המשטרה, גם ההתנהגות שלהם אמש הייתה רחוקה מאוד מלהיות תמימה. בתגובה הרשמית שפורסמה הבוקר, נכתב כי ההמון פנה לעבר שאר השחקנים, תוך יידוי חפצים לעבר הסדרנים. כוח משטרה שהגיע להרחיק את ההמון נתקל במטח אבנים, בקבוקים וחפצים שונים. פרש משטרה נפגע מבקבוק בראשו. לפני פחות משלושה חודשים כבר חזינו במראות מטרידים ששוטרים שתוקפים את אוהדי הפועל תל אביב באצטדיון סמי עופר בחיפה. 4 שוטרים בעטו בי בבטן, בצלעות, ברגליים. באותו רגע הייתי על הרצפה, סביבי עוד 7 שוטרים בנוסף אליו בועטים לי בפנים ועושים תחרות מי בועט יותר חזק. עברו 79 ימים מאירועי סמי עופר כשפירקו אותנו מכות בפעם הקודמת. והשוטרים שצילמו אותם שם ויודעים מי הם ויש סרטונים שלהם, ומחש מתייחים את זה ונציגי ציבור מתעלמים מאיתנו, אז אנחנו נמשיך להשמיע את הקול שלנו עד שלא יתעלמו מאיתנו. זה בריונות אלימה בחסות החוק, וזה לא יעבור, אנחנו לא ניתן לזה שזה יעבור. מכאן למחירי הפירות בישראל שחוצים כל גבול וממשיכים לרשום עוד ועוד התייקרויות, וכך הופכים פירות הקיץ למותרות שלא כל משפחה יכולה להרשות לעצמה. כתבת התחום הכלכלי דנה ירקצי השוותה בין המחירים בשווקים, בסופרים, במקולות השכונתיות, ובדקה איפה הכי משתלם לקנות. מחירי פירות הקיץ ממשיכים לעלות, ואם בשבוע שעבר הראינו כאן מחירים של 50 שקלים לקילוגרם, הרי שהשבוע הגענו למחירים חריגים של 60 ואפילו 70 שקלים לנקטרינה. כמה עלה נקטרינות? 69, עליית העונה. וואו, מה זה? חבר'ה, נקטרינה והפרסק הכי זול בארץ, 11.90, במקום 30 שקל בכל מקום. לשיש שוק אצלנו זה פעם בשבוע, אנחנו מאפשרים לסטרחנים ליהנות ממחירים מסובסדים, במחירי הקרן. היום 12 שקלים זה זול יחסית, כי 40 שקלים אני ראיתי לפני שבוע או משהו כזה. זה הזוי, זה הזיה. בתחילת העונה מחירים גבוהים, וכל שבוע הם מתחילים לרדת. היום יש יותר ביקוש מאשר היצע. זו הסחורה הראשונה שנמצאת על העץ. יש את האזורים בצפון שבעצם שם הסחורה עוד לא בשלה. יום שלישי הוא יום שוק, היום שבו רשתות השיווק משווקות את מחירי הפירות והירקות במחירי ההנחה. בדקנו ומצאנו מהם מחירי הנקטרינה בימים הרגילים. ברמי לוי 17.49 שקלים, ביוחננוף 18 שקלים לקילו, ויקטורי 18.20 שקלים, שופרסל 23.90 שקלים, ובמגה בעיר המחיר היקר ביותר עם 32.80 שקלים. כל זה קורה בזמן שהמחיר הסיטונאי נע בין 11 שקלים ל-20 שקלים, תלוי לפי הסוג. אז איך הגענו למצב שהפרי עולה בחנויות 10 שקלים יותר? אחרי שעבדתי 4 שנים וכתבתי בהכל, אני מקבל 8 שקלים. הוא לקח את זה ממני, אחרי שעתיים מחר את זה פי 5-6, שואלים אותי למה פרי יקר? יש פה איזשהו עיוות תפיסתי. איך ייתכן שאותו בן אדם מוכר ב-70 שקלים לקילו? צריכה לשאול, למה הוא מתמחר יקר? המחירים הגבוהים לא נעצרים רק בנקטרינה. בחרנו מספר סוגים של פירות וירקות, ובדקנו באיזה רשת הסל הוא המשתלם ביותר. ברמי לוי הסל המשתלם והזול 180 שקלים, יוחננוף אחריו עם 186 שקלים, ויקטורי עם 197 שקלים, בשופרסל דיל 218 שקלים, ובמגה בעיר המחיר הגבוה ביותר 266 שקלים. לפי מה שאני שומע, אז החקלאים לא מרוויחים כפי שהם צפויים להרוויח.
אז כנראה שמישהו בדרך לוקח את, את העמלות. הכל במחירים בשמיים, זה לא, זה משהו לא סביר. ביום שלישי שוק מצאנו כי לא בכל הסניפים המחיר של המוצרים יורד, למרות ההבטחות השיווקיות. ברשת ויקטורי נרשמה ההנחה על מרבית המוצרים, והנחה ניכרת על סל הפירות והירקות, 12%. אחרי שאנחנו פורטים את ההנחות ובודקים את המחירים לפני ואחרי, אנחנו רואים שההנחה היא לא על כל הפירות והירקות, היא באמת הנחה יחסית מינורית ובשקלים בודדים, היא בטח לא משהו שאולי כדאי לשקול בשבילו לפצל קנייה או להגיע באופן מיוחד לרשתות השיווק דווקא בימי השוק. למה מחכים? למנגו? לדעתי מנגו יתחיל להיות אולי עוד חודש. מה נראה בשוק? אני מקווה שתראי מחירים לא יותר מ-9.90. בינתיים, כל עוד היצע הפירות לא יגדל, המחירים ימשיכו להיות גבוהים, ויהיה מי שינסה לגזור מכך רווח נוסף. שבוע לפיגוע באלעד, מאות תושבים מתכנסים הערב לעצרת תמיכה וחיזוק לזכר שלושת הנרצחים. זה קורה במעמד הרב הראשי, ועקיבא וייס, כתבנו אותה, מצטרף אלינו משם, עקיבא. כן, שלום מיכל, כאן מאמפי פארק בעיר אלעד. מאות מתושבי אלעד מגיעים לכאן כדי להשתתף בעצרת אבלים פה על הנרצחים תושבי העיר שרק לפני שבוע כאן מאחורינו באמפי פארק הזה, כאן המחבל רדף אחרי התושבים ופגע בהם ורצח וגם פצע כמה מתושבי העיר שהיו פה באזור. הרב הראשי לישראל ורבני העיר מגיעים לכאן יחד עם בני המשפחות, באים לכאן להספיד את הנרצחים. ראש העיר ואנשי העיר פה הקימו קרנות מיוחדות של כסף, של תרומות עבור המשפחות, עבור היתומים, כדי שיוכלו להמשיך. וזה מה שהם קוראים פה, לתמור במשפחות, וכמובן מנסים להחזיר את העיר, את התושבים, לשגרה אחרי אירוע כל כך קשה שהעיר אלעד לא ראתה. תודה רבה, עקיבא. באיטליה יעלה מחר על במת האירוויזיון הנציג הישראלי מיכאל בן דוד בחצי הגמר השני. היום הוא כבר העלה הילוך בהכנות וגם הפתיע את בן זוגו בהצעת נישואין. שליחנו לטורינו הצלם אורן גולן ודורית אסרף מזרחי תיעדו את כל זה מאחורי הקלעים. חצי הגמר הראשון של תחרות האירוויזיון כבר מאחורינו, ומיכאל בן דוד מתכונן במרץ למחר. אני באמת עושה כל מה שאני יכול כדי להישמע ולהיראות ולהראות, ואני מאוד שמח שאנשים רואים את זה. אני מייצג בכבוד, ברמה גבוהה, והרקדנים שלי, אני פשוט מסתכל עליהם כי אני כל כך גאה בהם, כי אני קורא אותם בעבודה. היום תיארך באולם הפעלה אולימפיקו חזרת השופטים לחצי הגמר השני, המשמשת לגיבוי וגם לניקוד המתמודדים. אי אפשר לא לעבוד קשה, זה לא בא בחינם, אבל אני נהנה, אני ממש, אני מאושר, אני שמח. זה לא לחץ יום מה יהיה, לא. אני לא בלחץ כי אני בא מארץ הקודש, לא יעזור. יש לנו גב, יש לנו אלוהים, אני מייצג את מדינת ישראל, אני. התחושה מאחורי הקלעים היא שמיכאל עולה, למרות מה שמראות הטבלאות. He's beautiful. I think it's very exciting that there's so many acceptance songs this year. I remember when I was little, I would have loved to have had a Michael from Israel to watch. That was just so confident and unapologetically himself. I love the song I am because I think that it's necessary to bring this kind of message to this festival also. אבל לא כולם מסכימים. There are a lot of songs about be who you are. And I'm not sure if after a pandemic we need more like take care of others. לבינתיים, מיכאל, כמו מיכאל, נותן את השואו גם מאחורי הקלעים. מה שהתחיל כאירוע לאומי הופך לסיפור אישי ואנושי. הכי חשוב זה שיש לי בן זוג שאוהב אותי, ושאני בריא, ושאני מאושר. ושהוא כאן, ושהמשפחה שלי מגיעה, ואז אני מתחיל להתרגש ואני לא אוהב את הרעיון הזה. אתמול צפה מיכאל יחד עם חברי המשלחת בחצי הגמר הראשון, וראה את 10 העולות לגמר. The first country to secure a place in the grand final is Switzerland! בניגוד לתחזיות, אלבניה ולטביה מצאו עצמן בחוץ. Europe! Make אולי כי אלבניה עלתה ראשונה, אולי מישהו עדיין לא היה מרוכז, אבל משהו בצילום של הזמרת האלבנית לא ממש עבד.
גם לטביה בביצוע מצוין והופעה טובה מצאו עצמם בחוץ. נקווה שזה לא מפני שהם שיר מספר 2. מיכאל והצוות ימשיכו בחזרות, ולנו נשאר להחזיק להם אצבעות, וגם לאחל למיכאל ורועי המון מזל טוב. ושוב נזכיר לכם, מחר אחרי חדשות הערב חצי הגמר השני, נחל בהצלחה. לפני זמן קצר דיווחים על בום אלכוהולי שהורגש במרכז הארץ, ואיתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא, אתה מצטרף עם הפרטים. נכון, מיכל, לפני זמן קצר, תושבים באזור המרכז, בעיקר בגוש דן, דיווחו על בום אלכוהולי שנשמע מעליהם, אז ככל הנראה, מדובר בתרגיל שמבצע חיל האוויר, תרגיל שגרתי לחלוטין, צריכים גם להרגיע את הצופים שלנו. נגיד, הכל תקין ולא מוכרים אירועים חריגים נוספים. ונזכיר, בחיל האוויר היה לפני מספר חודשים עוד תרגיל שגם היה בום קולי והביא את האזרחים. אז נגיד, כרגע מדובר בתרגיל, הכל כשגרה. תודה רבה, איתי. ואנחנו יוצאים עכשיו להפסקה של דקה בלבד, ומיד אחריה תחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר, כבר חוזרים. דן גרטלר הוא מיליארדר שצבר את עונו ברפובליקה של קונגו. They now suspect that Dan Gertler bribed $350 million. אנחנו עוברים על פרשת דן גרטלר. למה אתה צוחק? כי זה נושא שאני לא יכול לעסוק בו. זה דבני מיליארדר, יג'ר למון. ישראל התנהגה כמו מדינת מאפיה. זמן אמת, פותחת עונה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הגענו לתחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. גם בחוץ יהיה לכם נעים. מעבררי תקרה סטאר, זה נעים. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. שלום לכם וערב טוב, עונת מעבר במיטבה. הרבה מערכות ישפיעו לנו בימים הקרובים, אבל השורה התחתונה היא שבסוף השבוע יהיה חם מהרגיל, וברוב האזורים אפילו יש שרבי בשבת. אז בואו נתחיל קודם כל ממה שצפו לנו הלילה הזה. הלילה עדיין אין משהו מיוחד, הרבה מאוד עננים גבוהים בשמיים, בדומה למה שהיה ככה במהלך היום. 14 מעלות הלילה בערים, לאורך מישור חוף 16, בצפון הנגב 14, אילת 22 מעלות. מחר אמרנו, עדיין טמפרטורות דומות להיום, אפילו קצת מתחת לממוצע, מאוד נוח. גם מחר הרבה מאוד עננים גבוהים בשמיים, 20 עד 23 מעלות בערים, 20 עד 23, ממש אותו דבר לאורך מישור החוף, עם אחוזי לחות יותר גבוהים, זה עדיין לא האוויל של הקיץ, 28 מעלות בצפון הנגב, 33 מעלות באילת, והנה התשקיף שלנו, לחמשת הימים הקרובים. אז מחר עדיין נוח, בדומה להיום, יום שישי כבר נרגיש את העלייה בטמפרטורות, ככה כמעט בכל האזורים, בשעות אחר הצהריים התחילו לנשב רוחות צפוניות ערות לאורך מישור החוף, שבת, שרבי ברוב אזורי הארץ, מזג אוויר ממש חם, אבל גם יהיו הרבה מאוד עננים, וגם בשבת בשעות אחר הצהריים רוחות צפוניות ערות לאורך מישור חוף. ראשון, איזושהי ירידה קלה בטמפרטורות, אבל בשעות הבוקר שוב אנחנו עדיין עם שרב כמעט בכל האזורים. השרב הזה יישבר לקראת שעות הצהריים, במהלך הצהריים, וזה אומר שזה יישבר עם רוחות, עם אובר, גם בשבת יכול להיות קצת אביך, אז יום ראשון יהיה יום כזה קצת פחות נוח, יותר מבולגן. רק ביום שני נחזור שוב פעם לטמפרטורות שצפויות לנו מחר. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות. גם בחדר השינה יהיה לכם נעים. מעבררי תקרה סטאר, זה נעים. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. זהו, עד כאן חדשות הערב. תודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. את כל הכתבות והמשדרים שלנו תוכלו למצוא בעמוד היוטיוב של כאן חדשות, גם באתר וביישומון של כאן. ב5:11 חדשות הלילה עם רומי נוימרק, מיד אחרינו זמן אמת פותחת עונה חדשה. המשך ערב נעים שיהיה לכם. להתראות.